שלום, קוראים לי קטי. אני תלמידת י"ב בתיכון אורט ערד. מכל האנשים שסביבי, אני שונה רק בדבר אחד בלבד. אני שייכת לקהילה המשיחית המאמינה בישוע. הסרט שלי עוסק בקונפליקט בין המאמינים המשיחיים ובין החרדים בערד, והאופן שבו הקונפליקט הזה משפיע על האנשים הקרובים עליי ועל חיי. אנחנו באים לפה להסביר ליהודים שהם באמת לא יהודים, שהם גויים, הם נוצרים, ושאנחנו מאמינים בהשם ובתורה שלנו, אנחנו גרים פה בארץ שלנו, והם לא שייכים אלינו בכלל. זה הסיבה שאנחנו עומדים פה. What do you do here at the shuk? Okay, we primarily play chess and dominoes out here. We do used clothes. We put used clothes out on Mondays. Sometimes we even get a hold of new clothes. We have people look forward to 10 o'clock each Monday to get the clothing. זה דוגמה של נערה שהם הזביאו אותה לנצרות, והיום פה היא מפחדת להגיד את האמת, אבל כששמעו אותה איך שהיא צועקת לאדי בקפוט והיא אומרת לו, הבטחת לי שיהיה לי טוב, אני סובלת היום בגללך, למה עשית לי את זה? אני רוצה לחזור להיות יהודיה. ככה היא צעקה לו. חיי לא היו טובים יותר. אני נולדתי במשפחה חרדית, ואני עזבתי את המשפחה החרדית בגיל מאוד מאוד מוקדם בגלל האלימות, בגלל השנאה, בגלל הגזענות, בגלל השקרים, הרמאות. זה עולם אפל, זה עולם מלא בשקרים. האנשים האלה באים לכאן, מציגים כביכול את אלוהים, אבל בתוככי החדרים שלהם, מה שקורה שם זה נורא והיום. מעולם לא הייתי מאושרת יותר. טוב לי, אני מאמינה בישוע ללא קשר, זה שני הדברים לא קשורים. הגזענות הזאת, היא לבוא אחרי, הילדה שלי היא חצי, הגזע שלו חצי לבן, חצי שחור. ללכת אחרי ילדה ברחוב ולצעוק כושית, ממזרה, מה זה? מה זה הגזענות הזאת במדינת ישראל בשנים האלה? זה בניגוד לחוק, זה נורא ואיום. אנשים הם בני אדם, כולם נבראו בצלם אלוהים. נקודה. אז מה היא עושה פה? זאת אומרת, על מה אתם מפגינים? אנחנו מפריע לנו שהם לוקחים ילדים אנשים. הם לוקחים ילדים. ואתם לא לוקחים? נגיד שאני עובר פה. קודם כל הם לא עושים לי שום דבר. לא עושים לך שום דבר, אבל הם מגיעים בעיקרון לאנשים מסכנים, שעברו צרות, ומגיעים, מציעים להם כל מיני טובות הונאה. אנשים מסכנים הרי הלב שלהם שבור מאוד, ולאט לאט הם מאמינים בהם והם מגיעים... ומה, ואז הם לוקחים אותם לכנסייה? הם מלמדים אותם לאט לאט את כל הדת שלהם, מביאים אותם לכנסייה ומצבילים אותם לנצרות. זה נראה לי צעדים מאוד דרסטיים. זה צעדים שלוקחים שנים. זה טוב להם? להם זה טוב. אבל לנו זה לא טוב, שהם לוקחים את האנשים שלנו לנצרות. אני אבא לילדים, בן אדם אסור, עובד קשה לפרנסה, עובד קשה מאוד, ובשעות הפנויות שלי קצת לא מאוד. אני במסירות נפש אפשר לשאול במה אתה עובד, למען הפרוטוקול, במה אתה עובד? אני לא רוצה לפרסם שהם ידעו במה אני עובד. כי אתה אוכל חינם, אתה אוכל חינם. אני מקבל כסף על זה. על מה אתה מקבל כסף? ולמי הולך הכסף הזה? ולמי הולך הכסף הזה? ללחם שלך? הלחם שלי אני מקבל בעד שאני עומד פה. מקבל כסף על זה שהוא עומד פה, הוא אמר את זה במילים שלו. They also tried to burn this place with the people inside it, inside playing chess. And they poured gasoline around the place and they lit it. And they deliberately put some by the door, trying to make it so that these guys could not even get out. And as far as I'm concerned, it was a mass murder attempt. Yeah. And charges should have been pressed accordingly. ניסיון לרצח. Because if it was one person inside and they knew that one person was inside and they tried to burn the place while that person was inside, I would say that's a murder attempt. Yeah. There were several players inside. Pensioners and Holocaust survivors. The Jews were going to try to burn other Jews alive. This is one of the Bibles that survived the fire when they burnt the whole place down. No one was actually convicted, okay? But, you know, it's like, hey, we're going to burn your place and the next day it's burned. אתם יהודים בגוף, ברוח שלכם, אתם מטרה. המטרה של מי אתם? בבקשה.
של המיסיונרים. מישהו אמר לי שמיסיונרים אוהבים יהודים כמו שדייג אוהב דגים, בדיוק אותו דבר. בצלחת, מתים לגמרי ובדרך לביוב. ככה מיסיונרים אוהבים יהודים. Are you a missionary? I don't like the term missionary because it's a bad word in Israel. They use it as more of a curse word, and they usually say, oh, missionnaire, you know. And it's not a nice word. It's not understood here what a missionary is. A missionary is simply someone who has a mission in life, a goal, a purpose. And everyone should be a missionary under the true sense of that word. Everyone should have a goal in life. But that's not understood here. כל הכבוד למוסלמים. כל הכבוד למוסלמים! הם הופכים את כל העולם בשביל קריקטורה אחת אנטישמית. קריקטורה של מוחמד הנביא זה אנטישמיות, והם הופכים עולמות בשביל זה. מספיק עם השנאה הזאת, מה המטרה שלכם פה? כל אדם מאמין מכבד כל אדם מאמין. שונאי ישראל, נאצי, זונות של נאצי. I feel very sorry for them because they're obviously full of fear, and I think it's really pathetic for the holy people of God, the chosen people, that God wanted to have so many blessings for, and they're acting this way. They're acting like kindergarten children, out of control. I feel very sorry for them. They're obviously there's something missing in their life, or they would not feel the need to have a scapegoat. אני רוצה להגיד לך עוד משהו קטן. שאם הם לוקחים בן אדם קשה יום, השאלה מה זה קשה יום? אם הם לוקחים מסומם, אחד שמתעסק בסמים, ועם כל מה שנלווה לזה מסביב, והם מצליחים להעביר אותו לנצרות, אבל שיכאב לך, אבל אם הם מצליחים להעביר אותו לנצרות, אבל בגין זה הוא מפסיק עם הסמים, עם כל הדברים שמסביב, אם הוא מפסיק, אז אתה יודע מה? שיהיה נוצרים. ורוצים אותם פה, אבל לדעתי אין שום בעיה בזה. כן? כל אדם באמונתו יחיה. העיר שלנו היא חופשייה, למרות שיש לנו דתיים פה, חסידי גור, אבל הם לא מפריעים לנו. והמשיחים האלה זה מכרז. בן אדם לוקח יהודי, כל יהודי, וקונה את הנשמה שלו בכסף או במשהו אחר, זה לא הגיוני. במיוחד לא במדינה של היהודים, המדינה היחידה. אם הערבים באים מבחוץ להוציא אותך, וזה בא מבחוץ להוציא אותך, זה כבר לא. זה יותר גרוע ממחבל.